אנחנו עכשיו מאמר משותף בידיעות אחרונות הבוקר של עודד רביבי ראש מועצת אפרת ושל פולי ברונשטיין מנכלית תנועת דרכנו, הוא מימין, היא משמאל. פולי ברונשטיין שלום. בוקר טוב. עודד רביבי שלום גם לך. בוקר טוב גם לכם. אתם קוראים לשיח מכבד בחברה הישראלית, נכון פולי? נכון. מה, שזה נכון. תמיד טוב, זה תמיד נשמע טוב, מה קרה עכשיו? זה מצחיק שאתה אומר שזה נשמע תמיד טוב, כי דברים שפעם היו בקונצנזוס, כל הנושא של הדבק שבינינו והעמיות שלנו, הם כבר לא בקונצנזוס. אבל תמיד, רבנו אחד עם השני, דתיים, חילונים, ימין, שמאל, לא? אני חושבת שכולנו מרגישים שהלהבות בוערות היום חזק יותר מאי פעם. ואני חושבת שכולנו מרגישים שהדבק הזה שיש בינינו הולך ונמס. הנה, אני כבר אומרת לך שגם המאמר הזה, שאולי פעם היה נחשב לפרווה או מיינסטרים, כבר הבוקר מותקף בטוויטר. מה אומרים נגדכם? מי תקף? ומה? יש אנשים שחושבים ששמאל וימין לא ראוי שישבו ביחד, ולא ראוי שיכתבו דברים ביחד. וזה משהו שאנחנו מרגישים אותו, עודד ואני, בפעילות המצוטפת שלנו כבר בזמן. זה התחיל מזה שאנחנו, אנשי התנועה שלי, נסענו לאפרת, וסיירנו באפרת ובגוש הציון, עודד ירח אותנו שם. ההמשך של זה היה כשהזמנו לעצרת רבין, שערכנו ביחד עם המפקדים למען ביטחון ישראל, הזמנו את עודד לנאום על הבמה, וגם זה זכה לכיתונות של בוז והתקפות, כי יש אנשים שחושבים, ששוב, שמאל וימין, או אנשים שחושבים אחרת, או אנשים משני צידי קו האמצע, לא, צריכים לחדד עמדות ולא למצוא את המשותף. אז הנה, הדברים שפעם היו מובן מאליו. אבל נגד מה אתם יוצאים בדיוק? עודד, אתם קוראים בטקסט הזה לשיח מכבד, לא אכזרי, לא ארסי, לא מעליב. תן לי דוגמה לשיח כזה אצלך במחנה, שאתה אומר אני לא רוצה אותו. לא, אני חושב שאנחנו בעצם דווקא בשנה שאנחנו מצלים 70 שנה לקום המדינה, מסתכלים בראי ומבינים שמעולם לא הגדרנו את גבולות השיח ואת כללי השיח. ולכן אנחנו בעצם הולכים ליזום מהלך, שהוא מתחיל מלמטה ללמעלה, של יצירת אמנה של מותר ואסור. הרי בסופו של דבר כל מי שנמצא היום במדיה החברתית... לא, אבל אני רושם לעצמי שהתחמקת מהשאלה של כמה, מה זה התחמקת? לא ענית. למה לא התחמקת? לא, אני לא התחמקת, אני חושב שיש אין סוף דוגמאות. תן דוגמה אחת לאיזה הפרה של איזה כלל שחשוב לך, שראית במחנה שלך. כאשר יש אנשים במחנה שלי שקוראים קריאות נגד גופים שלטוניים בטענה של אפילו ייחוס קונספירציות פליליות לגופי שלטון, אני חושב שזו אמירה לא מקובלת. מה, בית המשפט? למה אתה מתכוון? המשטרה? כן, אנחנו כולנו יודעים בדיוק על איזה גופים אנחנו מדברים. אני אומר, כל גוף... קלמן לא שואל דברים שהוא לא יודע. לטובת המאזינים שלא יודעים. לטובת המאזינים שלא יודעים. אנחנו רואים כל בוקר שאנחנו פותחים כל עיתון או כל מדיה חברתית, אין סוף התקפות אחד כלפי השני. אנחנו מתוך הרצון לחדד עמדות ולייחד את המקום שלנו, אנחנו שוכחים את המסר של האחדות. אוקיי, רגע, אני פשוט רוצה לשמוע גם אותו דבר מפולי. משהו מהמחנה שלך שאת לא אוהבת, שמנוגד לאמנה הזו שאתם מפיצים עכשיו? זה מצחיק שאתה שואל, כולם תמיד רוצים לדעת שאתה מדבר מימין ומשמאל. אז אני כבר אומרת, אני לא אוהבת מה שאני רואה באופן כללי במדינה מבחינת השיח. אגב, צריך לומר, השיח הקיתוני הזה הוא לא נחלתו של רוב הציבור. רוב הציבור מבחינתנו הוא מתון, יושב בבית, מזועזע מהשיח וגם לא משתתף. חבל, חשבתי שאני ארשום רק התחמקות אחת בשיחה הזאת, אני צריך נאלץ. הנה אני אגיד לך, אני אתן לך דוגמה ממש מהימים האחרונים, כי אחד הדברים שאני, מאוד מפריעים לי, איך כל נושא, ממש כל נושא, הופך להיות בין רגע מחולק לשמאל ימין. זאת אומרת, אין כמעט נושא בישראל שאתה יכול לראות בו איזושהי גלישה מצד לצד. ולמשל, בימים האחרונים ראינו את הסיפור של הזמר שאני אגב מאוד אוהבת, אפרים שמיר, תוקף את השיר של שרית חדד, ומשתמש במילה דאש. וצריך בשביל לתאר את האופן שבו היא השתמשה בשיר שלו. אני, אתה יודע, אני חייבת להגיד, אני לא מבינה למה אי אפשר לבקר היום במדינת ישראל ולומר אמירות, בלי מיד לייחס את זה לגרועים שבאויבינו, או כל דבר לעשות לו דה-לגיטימציה. אני עצמי סובלת מדה-לגיטימציה, עודד סובל מדה-לגיטימציה. כל אחד מאיתנו במחנה השני נחשב מוקב ומאוס. פשוט, עכשיו, ואז יושבים אנחנו, עודד ואני, בהרבה הזדמנויות, ומגלים, לא רק שיש לנו המון במשותף, יש לנו גם המון
אנחנו מתעצבנים על אותם דברים הרבה פעמים, ויש לנו גם חזון משותף. אגב, יש לנו גם דברים שאנחנו לא מסכימים לגביהם. כשאנחנו מסתכלים על העתיד, יש דברים שיש ביניהם, שיש לנו עליהם מחלוקת. אבל כשיש אמון, ובעיקר אמון של הצד השני, הוא כמוך, קודם כל נאמן לישראל, קודם כל נאמן לעתיד של הילדים שלנו, של כולם, ומבין שכולנו כאן ביחד. אם אין את זה, אז אם אנחנו מגיעים לשיח, שאלה ואנחנו מגיעים עכשיו. כן, אבל אולי בסופו של דבר, אנחנו עומדים כל הזמן בפני ויכוחים קשים, הנושאים שבנפשנו, גם של הצד הזה וגם של הצד ההוא, וקשה מאוד לנהל את הוויכוחים האלה בבית מרקחת, למרות שנורא נקי שם. נחכה, זה תראה כמה קשה יהיה כשתפרוד פה מלחמת אזרחים. ברשתות, אגב, יש כבר מלחמת. עכשיו קשה, חכה. לא, אני אומר, הרי אתם יודעים, הרי אתם קוראים את התגובות, הרי אתם קוראים את הטוויטים. כל אחד רק הולך, ככל שאתה צועק, אז השני צועק עליך יותר חזק. אני מכירה הרבה מאוד אנשים שכבר לא צורכים חדשות, הם כבר לא צורכים את המסרים האלה, הם לא משתתפים מרוב שהשיח הוא אלים ורעיל וארסי. אפשר להנמיך את הלהבות ועדיין, אתה יודע, להתייחס אחד לשני כאל יריבים פוליטיים זה לגיטימי. אוקיי. Okay. להגיד, אנחנו רוצים, לא, זה מותר לרצות לנצח בוויכוחים אידיאולוגיים. אוקיי, okay. אז מה שלא ממש מסתיים, עודד, משפט שלך? אני חושב שבמסר של פולי אני חותם על כל מילה. בסופו של דבר יש פה מדינה אחת, יש פה עם אחד. יש לנו חובה משותפת להעביר את המדינה הזאת לדור הבא. ואם אנחנו לא נדע איך לאחד את הדיון, לא אומר שאנחנו צריכים להסכים על כל הדעות, אבל איך אנחנו מאחדים את הדיון ויוצרים בסוף בית מדרש, כמו שתמיד היה ביהדות, שידע להגיד גם מותר וגם אסור בעת ועונה אחת, אנחנו עלולים בסוף למצוא את עצמנו במקומות רעים שאני אפילו לא רוצה לדמיין איך הם יראו. יפה. פולי ברונשטיין, מנכלית תנועת דרכנו, עודד רביבי, ראש מועצת אפרת, ראש דסק חול של מועצת ישע. תודה רבה לכם וחג שמח לשניכם.